שלום וערב טוב לכם, ברוכים הבאים לאצטדיון סמי עופר, לדרבי החיפאי הראשון של העונה, ואת הדרבי הראשון מארחים האדומים, הפועל חיפה מול מכבי חיפה, המחזור ה-12 בליגת 1-0, אנחנו עם מחזור אמצע השבוע, וכאן בחיפה אווירה נהדרת, שרי חוטף, שרי יכול גם לבעוט מכאן, זה מה שהוא עושה, אבל זה הולך מעל המסגרת, לביא. אלי מוחמד מסמן לו, לוי הולך על פיירו ועל דין דוד, דוד נוגח גבוה. הנה נטע לוי מקבל את הכדור. צהוב ראשון בערב הזה לפייר קורנו. אחרי שהיתרון לא מומש, הגיעה השריקה ו... נראה את הפרצוף של קורנו, הוא יודע שהוא נתן פה כניסה בדור מלול ומתנצל עוד לפני שזה... מה זה זה? שמה, יש פה דריכה. תמיד, משחק טוב שלו עד עכשיו. טוויטו לסרדל. סרדל הולך יפה. סק מפנה לו את הדרך משום מה. והנה טורג'מן בועט! הידיים של ג'וש כהן. הלך יפה בניהולו של איראן סרדל, הבעיטה של טורג'מן. הלכה למסגרת. שני משחקים וחצי שומרת על שער נקי. אלא אם כן יקרה פה משהו בזמן שנותר. שרי! עם שמאל, ועל המסגרת, ניסיון לא רע ביחס לאחרים. שרי עכשיו לפיירו, מפה אפשר לבעוט, פיירו מעדיף עוד מסירה, ורז מאיר לדין דוד, ולויטה נוגע בזה. וזאת תהיה קרן לזכות מכבי חיפה. עלי מוחמד יוצא, ויש לנו עוד מוחמד שתכף ייכנס, זהו מוחמד קמרה מהפועל, אבל קודם קרן, וקודם 1-0 למכבי חיפה! חגיגה גדולה ביציעים, עומר אצילי מגביע, ואין מעורבות של קורנו, של פיירו, זה גול עצמי. הנה ההגבהה, גולדברג מחזיר את זה לממן, מכאן יש לו זווית טובה יותר, יציאה לא טובה של ג'וש כהן, והבעיטה הזאת הולכת מעל המסגרת. עמית מאיר, עם הניסיון. אם התוצאה לא תשתנה בחצי דקה שנותרה. וואו, יש פה כרטיס אדום. עזוי! מכוער, מצידו של חאתם אל חמיד. מה קורה לבחור הזה? אובדן עשתונות. גם לא הייתה מאבד את זה. מה מאביס צ'יבוטה עשה? הנה, זה מה שקרה. הוא נתן לו קטנה בכוונה. זה צהוב. מפה? לבוא ולהיכנס בו בלי כדור. חאתם אל חמיד לא יכול לכעוס על אף אחד חוץ מאשר על עצמו. משחק, ניסיון אחרון במשחק, הפועל חיפה מבזבזת על מהלך, כמו שאמרת, הזוי. מעיף מים על הצלם שלנו, אבל לכרמלי שלנו שלום. נגמר הדרבי עם 1-0 קטן ודחוק, וחאתם אל חמיד ירצה לשכוח את הדרבי הזה, גם בגלל הגול שהוא הבקיע לכיוון הלא נכון, וגם בגלל ההתנהגות המאוד לא ספורטיבית שלו בתוספת הזמן.